אז שלום לכולם, כיף לראות אתכם, כיף גם לראות סטודנטים של התוכנית ה-MBA שלנו. אנחנו בכנס בנושא של פיננסים ופינטק היום, ואני אתחיל בככה כמה דברים. אחד התחומים באמת החמים ביותר בעולם ההייטק היום הוא תחום הפיננסים. הטכנולוגיות מתקדמות משנות את פני התעשייה הגלובלית גם בבנקאות, בתשלומים, בהשקעות, בהעברות כספים ועוד. השינויים המרכזיים כוללים בעצם מעבר מזירות פיזיות שנדרש להגיע אליהן, שנשלטות על ידי הגופים המובילים בסקטור, מה שאנחנו מכנים עסקי פייפליינס, למודלים היברידיים יותר מבוזרים, מבוססי דיגיטל, שבהם בעצם הלקוח יש לו תפקיד מרכזי, מה שאנחנו מכנים עסקי פלטפורמס. הצרכנים היום מצפים לקבל הכל מהר, עכשיו, להיות הרבה יותר מעורבים, הם דורשים את זה גם כשמדובר בניהול הכסף שלהם. תוסיפו לכך את המורכבויות בסקטור שנובעות ממגפת הקורונה, מהמשבר הכלכלי בעקבותיה, ובאמת חוסר הוודאות הוא גדול. הקורונה באמת מאיצה כל מיני תופעות כמו מגמת הפיננסים ללא מגע, את הרצון לנהל הכל מרחוק ועוד. ענף הפינטק נמצא בצמיחה, צמיחה משמעותית בעשור האחרון. גם בתחום הזה התעשייה הישראלית מובילה, ובכנס היום אנחנו נרצה ללמוד על האופן שבו הסקטור השתנה בשנים האחרונות, נגלה לאן הוא מתקדם, ננסה לענות על השאלה באיזה אופן הוא צריך בעצם להתאים את עצמו למציאות החדשה. אז אני מזמינה את פרופסור ירום קלמן, ראש המחלקה לניהול ולכלכלה וראש תוכנית ה-MBA, לספר עוד קצת על הסקטור לפני שהוא מתחיל את הדיון עם האורחים שלנו. בבקשה יורם. תודה רבה רינת, שכחתי להציג אותך, רינת היא המנהלת האקדמית של תוכנית ה-MBA וקולגה צמודה. אנחנו עוד כמה דקות נציג את האורחים שלנו, את מאיה רפפורט ואת אורל בליץ, שאצלי על המסך הם יצאים אחד ליד השני, שזה מאוד נוח, אני לא יודע איך זה קרה, אבל אני אולי גם אצלכם. תודה באמת לכל מי שפתחו מצלמות, זה נחמד, אחר כך כשיהיו מצגות אפשר שוב לחבות, אבל זה מאוד נעים לראות. לראות אתכם. אז ככה, מה בעצם סדר היום של מפגש? יש לנו, הכנסים שלנו מתחלקים לשלושה חלקים, בתקופת הזום אנחנו מנסים לעשות את זה עוד קצת יותר דחוס, אבל בחלק הראשון המטרה היא למעשה להציג לכם את סקטור הפיננסים והפינטק, את הסקטור שאנחנו עוסקים בו. אני אדבר עליו ככה בקצרה, ואז נעבור, אני אציג את מאיה ואת דורל, ונעבור לכמה שאלות ותשובות על הסקטור עצמו. יחד עם האורחים. בחלק השני יהיו שתי הרצאות קצרות של מאיה ושל דוראל, שבהם ביקשנו מהם פשוט להציג גם את הסיפור של החברה שלהם, וגם את המסע שלהם בתוך החברה ובתוך הסקטור. ובחצי, השליש האחרון, זה לרוב בחצי שעה האחרונה, אנחנו נקיים פאנל ודיון שמבוסס על שאלות שלכם, של הקהל, על ספציפית חדשנות בענף הפינטק. מי שמכירים את הפורמט הזה כבר במפגשים קודמים, מכירים גם את הרציונל של המבנה, הרי לנו קצת להכיר את הסקטור, להכיר אישית את האורחים שלנו שמנהלים מובילים בסקטור, להכיר גם את הארגונים שלהם, ואז יש לנו לקהל רקע ומידע מספיק כדי לפתח באמת דיון קצת מעמיק יותר, שבו אנחנו מנסים לקבל תובנות על הסקטור ועל התפקיד של חדשנות בעתיד של הסקטור. המיקרופונים בעיקרון לרשותכם, אבל הייתי מעדיף בשני החלקים הראשונים להימנע משאלות, אם יש שאלות אפשר בהקלדה, ובכל מקרה, כשנתחיל את הדיון בחלק השלישי, אנחנו ניתן שם איזשהו דגש יותר חזק על שאלות שעוסקות בחדשנות בסקטור, ולא רק על הסקטור עצמו, לרוב יש גם שאלות של סקרנות על הסקטור, אבל ככה זה גם רינת וגם אני ננסה לנווט יותר לכיוון של החדשנות, אבל כמובן לתת קול לכמה מכם שרק אפשר. אז באמת אני אתחיל בכמה מילים על פינטק. סליחה, המפגש יוקלט, מי שיצטרך לצאת באמצע? סליחה, טוב שאתה מזכיר, המפגש כבר מוקלט, כן, המפגש כבר מוקלט. כי הוא יפורסם לנו, זאת הכוונה. הוא גם יעלה לאתר, הוא לרוב עולה תוך שבוע, שבועיים. כן, זה גם חשוב שאם אתם מדברים, תדעו שאתם מתועדים. אני רק אציין, זה יעלה גם לאתר ה-MBA וגם לערוץ היוטיוב של האוניברסיטה. נכון, נכון. תודה רינת. אז באמת ככה כמה מילים על פינטק, אני קורא מן הכתב, אני ככה תראו את הראש קצת עולה ויורד, בפנים אל פנים זה מובן מאליו, אבל כאן אני מתנצל שאני לא בקשר עין כל הזמן איתכם.
המחשבות האישיות שלי על פינטק למעשה התחילו לפני הרבה זמן, בחצי השני של שנות ה-90, הייתי אז סמנכ"ל בקבוצת קידום, ולמדתי ב-MBA מנהלים של אוניברסיטת תל אביב. הרקע שאני הגעתי ממנו הוא רקע של מדעי החיים בגנטיקה, עסקתי במחקר בגנטיקה, כך שבשבילי ה-MBA היה ככה חוויה אינטלקטואלית מאוד מיוחדת, כי פתאום נחשפתי לתחומים שלומיים שלא היה לי מושג בכלל שהם קיימים, ואחד מהתחומים האלה באמת היה התחום של הפיננסים והמימון. עכשיו, באותם שנים גם עבדנו על שני מיזמי אינטרנט בינלאומיים בתחום של חינוך והשכלה, זה היה, אני מדבר על אמצע שנות ה-90, זה ככה, האינטרנט היה בחיתוליו מבחינת הקהל הרחב, ואני זוכר שתוך כדי הלימודים של פיננסים וההיכרות עם האינטרנט שככה הייתה ככה לקראת הפיצוץ הגדול שלה, כולל הקריסה של 2000, היו המון רעיונות שפשוט התבקשו. למדתי מימון, אמרתי, את זה פה האינטרנט יכול לעשות דברים שאי אפשר היה לעשות קודם, וזה ממש היה כמעט מתבקש מאליו, החיבור הזה בין פיננסים לבין היכולות של תקשורת ומחשוב גלובליים, שהיו אז ככה דבר מאוד חדשני. היה מעניין לראות איך עם השנים, אני לא עסקתי בתחום הזה, אבל היה מעניין לראות איך עם השנים הרעיונות האלה צצו באמת בחוץ, וקרמו עור וגידים, מתרוממים, מצליחים, מתרסקים, כמו כל חדשנות אחרת. כי באמת החיבור הזה בין פיננסים לטכנולוגיות דיגיטליות הוא מתבקש. הטכנולוגיות הדיגיטליות יודעות לאבד ולתקשר מידע. ואני לא חושב שיש מידע יותר טהור מכסף. באופן המופשט ביותר, היום, כשכבר אין את הגולד סטנדרט ואת הדברים האלה, כסף וכל הכלים הפיננסיים הם בסופו של יום לא יותר מאשר מספרים על מחשבים. זהו, זה קצת מלחיץ לפעמים לחשוב על זה, אבל זה המצב שבו אנחנו נמצאים היום, והחיבור ממש מתבקש, ולכן כשאני מתאר את סקטור הפינטק, אני מתאר אותו פשוט כסקטור של הכלכלה שעוסק בדיגיטציה ועיבוד של מידע פיננסי. זה כמובן הגדרה מאוד רחבה, אבל היא רחבה כמו גודל ההזדמנויות שעומדות בפני הסקטור הזה, ואני חושב שאין ספק שאנחנו בתקופת פריחה, של הסקטור מבחינת מגוון המוצרים, הבשלות שלהם, וכמובן רמת התחרותיות בתוך הסקטור. יש כמה דברים שאותי מרתקים בסקטור הזה, אני אדבר רק על שלושה, כי באתם לשמוע מומחים אמיתיים בתחום הפינטק, ולא אותי שרק אורח ומתבונן מבחוץ. קודם כל, אותי מרתק המתח בין ארגונים פיננסיים מסורתיים, שבמהותם הם שמרניים, כפופים לרגולציה, כבדים במידה רבה, לבין הסקטור הזה של הפינטק, שהוא חדשני, משבש, משתנה מהר מאוד, וקשה מאוד לפיקוח ולרגולציה. עבורי, בתור חוקר של חדשנות וחדשנות דיגיטלית, זה סיפור שהוא גם סיפור אנושי מרתק, וגם סיפור עסקי שממש מתרחש מול העיניים שלנו, והסיפור הגדול הוא ממש רק בחיתולים. בימים אלה אנחנו רואים סיפור כזה מתפתח בשוק הישראלי, שדווקא רלוונטי לאורחים שלנו, זה שני הבנקים הגדולים במדינה משתמשים מצד אחד בפפר, שמנהלת המוצר שלו נמצאת איתנו היום, ומצד שני אפליקציית התשלומים ביט של בנק הפועלים, אז יש פה את בנק הפועלים ואת בנק לאומי, ושני הבנקים מנסים להתמקם באמצעות מוצרי הפינטק האלו במקום אסטרטגי באקוסיסטם הפיננסי הישראלי. אז זה אספקט אחד. הדבר השני שמרתק זה לראות איך הטכנולוגיה הזאת פורצת ומטשטשת גבולות שלפני 20 שנה היו מאוד ברורים בסקטור הזה. היה את הבנקאות, הבנקאות העסקית והבנקאות הקמעונאית, אבל יש את הבנקאות, היה השקעות, ביטוח, כרטיסי אשראי, הלוואות, מסחר, והפינטק והטכנולוגיה הזאת מטשטשת את הגבולות בין התחומים, ונוסיף על זה את העובדה שגם הזהות הלאומית של הגופים האלה הולכת ומטשטשת, ושחלוקת התפקידים גם היא משתנה, נניח בין הלקוחות לספקי שירות, אנחנו רואים, איך נקרא לזה, כלים או אתרים או פעילויות כמו peer-to-peer lending, הלוואות בין עמיתים שבהם האדם מהרחוב יכול פתאום להיות לא רק לווה של כסף, אלא גם מלווה מתוחכם. אז ההתשתשות הזו של התחומים היא לדעתי מרתקת. ותופעה שלישית, נעצור בה, זה תופעת הבלוקצ'יין או הלג'ר המבוזר.
הרבה מכירים את הביטקוין, אז בעיקר אני מדבר על המטבעות הקריפטוגרפיים, גם הבלוקצ'יין עצמו יש לו יישומים לא רק של מטבעות קריפטוגרפיים, אבל בהקשר של מטבעות קריפטוגרפיים, זו תופעה שקודם כל מחברת את שני הדברים המרתקים הקודמים שציינתי, ברמה הארגונית וברמה של הגבולות, אבל זה מביא אותם ככה לנקודת קיצון שמעמידה בסימן שאלה, מה זה בכלל כסף? האם מטבע קריפטו זה כסף, כמו מטבע שניתן באמצעותו לשלם מיסים למדינה? זו הרי הגדרה של כסף. או שזה סחורה, כמו כסף או זהב או נפט. כסף במובן של סילבר, לא של מני. או שזה משהו אחר באמצע, משולב, היברידי, משהו אחר לחלוטין. וזה גם מעלה את השאלה, מה זה בכלל מוסד פיננסי? יש פה כסף שנוצר על ידי גוף שהוא לא בנק לאומי, בנק נשיונל, בנק שהוא בנק לאומי. וכמובן, איך מתמודדים עם המיסוי, עם הפיקוח על הפעילויות האלה שבבלוקצ'יין לכאורה מתרחשות לעיני כל, אבל כמובן למעשה בסודיות מוחלטת. וזה כמובן תחום שגם יוצר אנקדוטות, כמו הסיפור שאני משער שרבים שמעו על סטפן תומאס, שסיפור מתחילת ינואר, זה ששכח את הסיסמה שלו בשביל לחלט 7,002 ביטקוינס, שהוא מחזיק על הרד דיסק, אז לפחות בכתבה לפני שבועיים, עוד נותרו לו שני ניחושים מתוך 10 כדי לנסות לחלץ את ה-7,002 ביטקוינס האלה, ששווים לפחות היום בצהריים כשבדקתי מעל 220 מיליון דולר, יושבים להם מאחורי סיסמה, וזה כנראה לא 1, 2, 3, 4, 5, 6. אז אני אשאיר אתכם עם הסיפור הזה, ואציג את האורחים שלנו היום. אז נתחיל עם מאיה, רגע נשים עלייך את הספוטלייט. הנה. אז היי מאיה. מאיה רפפורט היא סמנכ"ל מוצר בפפר, בבנק לאומי. היא מובילה את צוותי המוצר, הדאטה והעיצוב של פפר, תוך, פה אני מצטט, שימוש בפשטות העיצוב לבניית בנקאות מהימנה, המסייעת לצרכנים לנהל טוב יותר את כספם. מאיה בבנק לאומי מאז 2016, היא עסקה בחדשנות ובדיגיטל, לפני זה הייתה מנהלת מוצר בסטארט-אפים, ולפני זה מילאה לאורך עשור שורת תפקידים ניהוליים בסלקום. היא מגיעה אלינו עם ניסיון של למעלה מ-20 שנה בניהול מוצרים, תכנון אסטרטגי ושיווק במגוון סקטורים. ברוכה הבאה, מאיה. נעבור לדורל, רק שנייה. נשים את הספוטלייט. היי דורל. אז דורל מגיע אלינו עם תריסר שנות ניסיון בסקטור של השירותים הפיננסיים, בתחומים של פיתוח עסקי ואסטרטגיה גלובלית. היום הוא סמנכ"ל פיתוח עסקי ואסטרטגיה בחברת פרסונטיקס, ואחראי על האסטרטגיה ועל תכנון אסטרטגי, על פיתוח שיתופיות עסקיות ועל מגוון פעילויות של החברה ברחבי העולם. בעבר דוראל עסק בפינטק ב-KPMG, בבנק לאומי, יש לנו פה קשר בין שני האורחים, ולפני כן היה אחראי על סקטור הבנקאות והפיננסים בחברת המחקר אדקיט. מעמוד הלינקדאין שלו, גם למדתי שהיה במשך 3 שנים חוקר ביחידה הארצית לחקירת פשיעה חמורה ובינלאומית במשטרת ישראל, שזו יחידת החקירות הבינלאומית של להב 433. ברוך הבא, דוראל. אז נשחרר ממנו את הספוטלייט, ונתחיל קצת עם שאלות, אני פה, תקפצו מי שרוצה להתחיל, אנחנו נשמח באמת לקבל טיפה מספרים, כפי פעילויות על הסקטור, על הפיננסים, על הפינטק בישראל, בחול, מי מכם רוצה לפתוח או רוצה? אז אני יכול לפתוח. תראה, הנושא הזה פינטק, המילה הזאת פינטק היא אולי קצת מילה חדשה, בערך בת 15 שנים, אולי 20 שנה, אבל בעצם טכנולוגיה פיננסית תמיד הייתה קיימת. מאז ש-IBM התחילה למכור שירותים פיננסיים וטכנולוגיות לבנקים. בהחלט הייתה איזו מדרגה משמעותית ש... נוהגים להגיד שהמשבר הפיננסי של 2008, שהיה גם משבר לא רק פיננסי, גם משבר פסיכולוגי מאוד גדול, בעצם הייתה נקודת
נקודת הכניסה האמיתית של הפינטק לאיזושהי מסה מאוד גדולה בטכנולוגיה. יחד עם הרבה מאוד דברים שקרו באותה תקופה, צמיחת האינטרנט, צמיחת הערוצים הדיגיטליים בכלל, צמיחת הטלפונים האישיים, התפתחות של מודלים מתמטיים, היום אנחנו קוראים לזה אינטליגנציה מלאכותית, או כל מיני מילים כאלה יפות, אבל בסוף זה מתמטיקה, התפתחה המתמטיקה בצורה מאוד משמעותית, כוח המחשוב התפתח וגם נעשה הרבה יותר זול, ולכן כל השינויים האלה שקרו בערך מ-2008, ב-13 שנים האחרונות, גרמו להאצה משמעותית של תעשיית הפינטק בעולם, שבסופו של דבר מדברים על פלוס מינוס בין 3,000 ל-4,000 חברות הייטק בעולם, חברות טכנולוגיה, רובן חברות תוכנה, שמתעסקות בפיתוח של מוצרים ושירותים שנוגעים בעולם הפיננסי. חלקן פועלות ישירות אל מול הלקוח, וחלקן פועלות אל מול הבנקים. אגב, אנחנו רואים יותר ויותר חברות שעובדות עם הבנקים, הופכות להיות בעצם ספקיות של בנקים, או של חברות ביטוח או בתי השקעות, ופחות חברות שמה שנקרא B2C, Business to Customer, ישירות עובדות מול הלקוח, וההסבר הוא נורא פשוט, עולם הבנקאות, עולם הפיננסים, זה עולם שעוסק באמון. הוא לא עוסק בכסף, הוא עוסק באמון. ובעולם הזה שעוסק באמון, יש חסמי כניסה מאוד גדולים, מאוד קשה למכור אמון. צריך יציבות, צריך הרבה נוכחות, צריך להגיע להרבה מאוד אנשים, צריך לדבר בשפה שלהם, צריך גם נוכחות פיזית וגם נוכחות דיגיטלית, צריך הרבה מאוד דברים שיקרו, וזה חסם כניסה מאוד גדול לתעשייה הזאת, ולכן אנחנו רואים שלא מעט מחברות הפינטק בעולם, מתוך ה-3,000, או מתוך ה-450 בערך שיש בארץ, יותר ויותר עובדות עם הבנקים. אני אתן דוגמה אחת, רק כדי לסבר את האוזן, חברת הפינטק הגדולה בישראל, נקראת פיוניר, זו חברה שמתעסקת בגדול בעבורות כספים, לאדם פרטי או לעסק, בגדול נושא עבורות הכספים הוא נושא מאוד שבור בעולם הבנקאות, ולפיוניר יש פתרונות שאגב נשענים על בנקים, אבל היא עושה את זה יותר פשוט, יותר מהיר, יותר זול וכיוצא בזה. פיוניר עד עכשיו בעצם נתנה את השירותים שלה ישירות ללקוחות, ובעצם לפני שנה, מסיבות כאלה ואחרות, פיוניר היום נותנת את השירות שלה כשירות white label, כשירות שבעצם הוא מובנה בתוך המערכת של הבנקים, ובעצם היום בנקים יותר באסיה, פחות בישראל, יכולים להציע בעצם את השירות של פיוניר, כאילו כבר מובנה בתוך האפליקציה שלהם. אז הנה דוגמה לחברת פינטק, שקיימת כבר משהו כמו 13-14 שנים, פיוניר, חברה גדולה, יציבה, בקרוב הולכת להיסחר בנסדק, שפתאום החליטה לעשות שינוי גדול, הבינה לאיפה העולם צועד, יש לה איזושהי הגבלה בכמה לקוחות יכולה להגיע במרחב הישיר אל מול הלקוחות, ולכן היא מתחילה להיכנס גם לעולם של לתת שירותים ישירות לבנקים, ויש עוד הרבה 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 דוגמאות. אז ככה, באופן כללי הסברנו את התעשייה, כמות החברות אמרנו בערך 3,000 בעולם, 450 חברות בישראל, באופן כללי התעשייה הזאת היא תעשייה מאוד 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 חמה וצומחת, בעצם סקטור ההשקעות בפינטק הוא אחד מהסקטורים הראשונים או השניים בכמות ההשקעות בכל עולם ההייטק, זאת אומרת אם נסתכל על עשרת הסקטורים הגדולים שאליהם הולך הכסף, אליהם הולך רוב ההשקעות בחמש שנים האחרונות, אז הפינטק הוא השני או השלישי. יש לכך הרבה מאוד סיבות, הסיבה המרכזית הגדולה היא בגלל שיש הרבה מה לתקן. פשוט יש הרבה מאוד מה לתקן, יש הרבה מאוד חוסר הלימה בין מה שהלקוחות רוצים ולבין מה שהם מקבלים, ובחוסר הלימה המאוד מאוד רחבה הזאת, נכנסים הרבה מאוד פתרונות, חלקם יותר מוצלחים, חלקם פחות, אבל זה בגדול ההסבר המאוד מאוד משמעותי לזה. גם יחסית קל להסביר את המודל העסקי, אין כמעט אדם שלא נוגע בכסף או חושב על כסף, או מתעסק בנושא הזה ברמה כזאת או אחרת, אין כמעט אדם, לפחות בעולם המערבי, שאין לו חשבון בנק, מעטים האנשים מגיל, אתה יודע, מהגילאים הבוגרים, שלא, אני לא מדבר על הודו וסין, או אתה יודע, מאזורים מסוימים בדרום אמריקה,
או צפון אמריקה שיש שם מיליונים בלי, אבל זה סיפור אחר, ארצות הברית, כן. אבל עדיין זה אחוז קטן. בסופו של דבר אנשים מתעסקים בכסף, כי כסף הוא מה לעשות, הוא הכלי שלנו, שעוזר לנו להגשים את הצרכים שלנו, הצרכים הגשמיים או לא גשמיים, ומה לעשות, מאז שעולם הבנקאות נוצר לפני אלפי שנים, בטח בגרסה המודרנית שלו ב-500 שנים האחרונות, הבנק הוא הגורם המתווך בין הלקוח לבין הרצונות והצרכים שלו. אגב, הדיון פה הרבה יותר פילוסופי, הוא בכלל לא דיון טכנולוגי, זה תמיד אני רוצה להגיד, הטכנולוגיה היא תמיד משנית להכל, כי הטכנולוגיה קיימת, הטכנולוגיה מאפשרת הכל. כבר אין דיון האם הטכנולוגיה יכולה או לא יכולה. עכשיו זה הרבה יותר שאלות פילוסופיות טיפה, של מה אפשר ואיך אפשר. אז זה מבחינתי ההקדמה. נהדר. אז אולי רגע לפני שנמשיך עם הפילוסופיה, אני דווקא נשמח לשאול את מאיה קצת לספר לנו, ככה על מגמות תעסוקה. יש פה לא מעט סטודנטים, לומדים ניהול, כלכלה, חשבונאות, תואר שני מנהל עסקים. איפה ככה, מה המגמות בסקטור מבחינת תעסוקה בתחומים האלה שלנו ובכלל לבוגרי אוניברסיטה? אני אתחיל ואני אגיד, שומעים אותי? כן, בהחלט. אני אתחיל ואני אגיד קודם כל שיש, קודם כל אם אתה מדבר על הסקטור של הפינטק, אז אני קצת אגיד שהגבולות שם גם כן מתשתשים. זה כמו השאלה שאמרת מקודם, מה זה מוסד פיננסי או מה זה בנק היום, למה אני יכול לקרוא בנק, ורוב הבנקים הדיגיטליים שיש היום אין להם בכלל רישיון בנקאי, ובגלל זה גם חברת פינטק, זה קצת משהו שיש לו גבולות, ויש חברות שיש גבולות בין לקרוא לזה סוג של סטארט-אפ או פינטק. אני חושבת שהיום בעיקר החברות, אם פעם החברות הפיננסיות חיפשו את מי שמסיים בהכרח כלכלה, חשבונאות, דברים מאוד מאוד מקצועיים פרופר, אני חושבת שהיום אותם חברות פינטקים או גם חברות יותר מוסדיות מחפשים יותר אנשים עם יכולת הסתכלות רחבה יותר, יותר עם יכולת הסתגלות לשינויים, יצירתיות, זאת אומרת הרבה מעבר לגיוס לפי עכשיו התמקצעות בחשבונאות, יותר חיפוש של סט של סקילס קצת יותר רחב, שהאישיות של כל אחד מביא. אני יכולה להגיד לך שאני, נגיד היום בפפר, אז נגיד ניהול מוצר אצלנו, הוא לא רק ניהול מוצר פרופר כמו חברה טכנולוגית, אלא באמת ניהול מוצר מהרמה העסקית הבנקאית עד הרמה של לשבת עם המפתח ולהגדיר ממש תהליך. והתמהיל נגיד של האנשים אצלנו, נורא נורא חשוב לנו לשמור על תמהיל של אנשים שמגיעים מכמה אזורים, לאו דווקא אזורים מאוד מקצועיים בתחום ניהול מוצר, שניהול מוצר זה בכלל משהו שהוא מביא הרבה מאוד סקילס, אלא אנשים שדווקא מגיעים מתחום של מתן שירות, אנשים שמביאים סקילס של קצת יצירתיות. זאת אומרת, אני חושבת שהיום חברות מבינות שכדי באמת לייצר מוצר, פתרון טוב יותר, צריך לייצר צוות של אנשים שמכיל כמה יכולות. ואני חושבת שזו הזדמנות מאוד גדולה לסטודנטים שבאים עם סט דווקא רוחבי ולאו דווקא ממוקד, והרבה מאוד תלוי בכל אחד מהאנשים ומהאופי שלו והרצון שלו לשנות, לקדם, להיות חלק מארגון מסוים. אז אני חושבת ואני חושבת שכן, אם אתה שואל אותי אם יש יותר הזדמנויות, אז אני חושבת שהרבה אנשים היום מגיעים אחרי איזשהו סט של ניסיון שנגיד שיש להם בצבא שמאוד עוזר, והיום כבר מסתכלים על זה אחרת. אם פעם השירות הצבאי שלך לא היה חשוב כל כך, זה היה חשוב ברמה של עשית או זה, היום כבר מסתכלים על זה כאיזשהו סקילס שאתה מביא איתך, סקילס ניהולי, סקילס טכנולוגי, שזה גם משהו שתורם לגיוס מוקדם יותר של אנשים לתפקידים ולא לאו דווקא להתמחות ממש ממש מלמטה. זה בגדול.
נהדר, תודה, תודה. האמת היא שכן, המוניטין של הבוגרים שלנו, גם בתואר ראשון, גם בתואר השני, זה באמת שמגיעים לשוק העבודה עם מגוון יותר רחב, עם יכולות לימוד עצמי, זאת אומרת, זה באוניברסיטה הפתוחה ידוע, הרבה מהאוכלוסיות אצלנו דווקא לא עוברות דרך השירות הצבאי. היום זה יתרון גדול. ובדיוק, וזה, אבל עדיין זה משהו שהבוגרים שלנו, ואגב גם סטודנטים לפעמים, הרבה פעמים כבר מגויסים תוך כדי הלימודים, והאתגר שלנו זה אז להשאיר אותם שגם יסיימו את התואר ולא ינשרו כמו ביל גייטס או כל מיני כאלה חלשי אופי. אז נהדר. אני רואה שכבר אנחנו בשש וחצי, אז אני אוותר על השאלה השלישית שעוד רציתי לשאול ככה על האתגרים היותר גדולים שניצבים בפניכם. יש לי הרגשה שזה יבוא בעצם בהרצאה שלכם. אני מזכיר שוב, בגלל הזום, בגלל הקצב הקצת יותר מהיר במפגשי זום, ננסה לתחם את ההרצאה למשהו כמו רבע שעה, לשמוע עליכם, על הארגון שלכם, את הסיפור שלכם בארגון, ואנחנו נתחיל עם מאיה, אם זה מתאים לך. תודה. רגע, אני אז אני אתחיל מהסיפור הרבה יותר מלמעלה, עוד הרבה לפני פפר בכלל, מאיפה הגענו, וקצת דיברתם על זה. אז אנחנו נמצאים באמת בעולם של disruption בכל התעשיות, אם זה בתעשיית התיירות, התחבורה, המוזיקה, התוכן. אנחנו רואים שזה הכל תוצאה באמת של טכנולוגיות, צרכים של צרכנים, כמו שדוקטור עינת אמרה לפני כן, הציפיות משתנות, הרגולציות הרבה יותר מתקדמות והדאטה. אנחנו גם יודעים שלא מספיק לשנות, לא מספיק שיש לי פונקציונליות כדי לעשות disruption בשוק, פונקציונליות, זאת אומרת, אם נגיד יש לי יכולת של סטרימינג, זה סבבה, אבל זה רק יכולת. איך אחר כך זה משפיע על תעשייה, זה הרבה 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 יותר מורכב. ואם אנחנו מדברים סתם קצת על השוק של הקורונה, של התקופה של הקורונה, אנחנו רואים שזה האיץ את כל עולם הדיגיטיזציה, מה שנקרא, אבל עוד לא ראינו את השלב של באמת איך זה משפיע על ההתנהגות של הצרכנים, הרבה מעבר לסל סרוויס על גבי שירותים בצורה דיגיטלית. אז כמו שדיברנו, דיגיטל זה כבר ניו נורמל, זה כבר לא לבוא ולהגיד אני דיגיטלי, זה כבר ב-DNA של ארגונים, זה באסטרטגיית האינגייג'מנט הראשית שלהם, זה לא משהו שהוא כבר נקודת בידול, השאלה מה אתה עושה מעבר, ויש הרבה מאוד סיסמאות בשוק, דאטה, AI, זה ה-new gold, the new oil, וכולי, בסופו של דבר זה באמת איך משתמשים באותו דבר כדי לייצר חוויה טובה יותר, פרסונלית יותר, מותאמת, שעושה לי את החיים טוב יותר ועוזרת לי. אז כל הדברים האלה גם כן השפיעו על עולם הבנקאות. אני יכולה רגע לספר שאני נכנסתי לעולם הבנקאות הפיננסי בכלל, שזה לא היה העולם שלי לפני 5 שנים בערך, ואז אני זוכרת שנכנסתי, אמרתי בהתחלה, אין מצב שאני נכנסת לעולם הפיננסי, אבל אז נורא נורא קראתי שמדובר בשוק בדיסרפשן, וב-2020 אף אחד לא יודע מה הולך להיות, והולכת להיות מהפכה גדולה, ו-2020, הנה אנחנו ב-2021, וכן, יש הרבה מאוד שינויים, אבל עדיין אנחנו לא יכולים להגיד ששוק הבנקאות, לעומת שוק התוכן או התייכות, עבר את אותו דיסרפשן, ויש עוד הרבה דברים לעשות בדרך. אבל כן אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שהבנקאות כבר עברה לאנבנדלינג של שירותים, אם בעבר הכל היה הב נמצא בתוך הבנק, איפה שהחשבון שלך שם לקחת את השירותים, היום, וזה העולם שפינטק בעצם בא לפרוץ, יש המון המון כאבים, המון המון שירותים, אתה לא דווקא לוקח אותם בבנק שלך, אתה לוקח אותם בחברות אחרות. תוסיפו לזה את כל התחרות שיש לנו, הקרישים שאנחנו קוראים להם, זה האגפה, אמזון, אפל, גוגל, פייסבוק, הגדולים, הפינטקים, הרשתות הקימוניות שגם כן נכנסים לעולם של הפיננסי, וכמובן הבנקים המסורתיים, אז אני אגיד עליהם מילה ואני רצה מהר כי כבר דיברנו על זה קצת.
אמזון כבר מזמן שם נותנת שירותים, ואמזון כחברה של customer obsession, לקוח שאמזון נותנת לה שירותים, מן הסתם יצרוך את השירותים שלו באמזון. אותו דבר גוגל, השיקה לא מזמן את הגוגל פלקס שלה, את החשבון בשיתוף פעולה עם סיטי, גוגל נותנת גם פתרונות של דיפוזיט של, של, של פקדונות, גם ניהול פיננסי, מתוך יכולות ליבה מאוד מאוד גבוהות שלה, של חיפוש, שמשנים את כל החוויה וכמובן תשלומים. הפינטקים, שבעצם המהות של הפינטקים, אני חושבת שאם הבנקים לפני כמה שנים ראו בהם סוג של איום, היום הבנקים מבינים במיוחד אחרי הקורונה, אבל כבר הרבה לפני הקורונה רובם הבינו, זה שהפינטק הוא בעצם שותף, הוא לא מתחרה. בנקים לא יכולים באמת לקחת כאב של לקוח, ועליו לעשות מודל עסקי, עליו לעשות חברה שלמה. הוא הרבה יותר חולש על מיינסטרים, הוא חולש על קהלים רחבים יותר, הוא זז יותר לאט, ואם הוא באמת רוצה לקחת, לטפל בכאב כאב ולתת ערך אמיתי ללקוח, הוא חייב לעשות קולבריישן יחד עם פינטקים. וזה היתרון הגדול, הבנקים נותנים לפינטקים את אותה פלטפורמה הפצה של לקוחות, והפינטקים נותנים לבנקים יכולות שהם בעצמם לא יכולים לעשות. פה שמתי, בחרתי לשים לכם מה שפורסם לא מכבר, זה כל הנושא הקמעונאי, גם כן מאוד מאוד מתפתח, כולם רוצים להיכנס לשוק האשראי, אם זה חברות הסלולר ואם זה שופרסל וכולי, כולם מתרחבים, כולם מנסים להיכנס, וגם זה עוד יותר משפיע על התחרות של הבנקים. וכמובן הגענו לעולם הבנקים המסורתיים, בנק הפועלים, דיסקונט, לאומי, תפחות, בנק איגוד, ואני תמיד אומרת שאם יש דבר שבנקים מצטיינים בהם, זה כל העולם של ניהול סיכונים, לא סתם הטראסט הכי גדול, עדיין ערך הכי מהותי שיש לבנקים, אבל אם אנחנו נלך רגע על חדשנות, אז בחדשנות גם כן יש כל מיני אסטרטגיות, וגם בניהול סיכונים יש סיכון של לא לעשות דברים או לא לעשות דברים בזמן, ויש אסטרטגיה שאתה צריך לבחור האם אתה מוביל, האם אתה רואה מה מישהו מתחיל ומחליט אחר כך לעשות, או האם אתה רואה שמשהו הצליח, אתה לגרס, אתה רואה שזה הצליח, אתה רואה שזה עובד, ואז אתה נכנס. אני יכולה להגיד לכם שמחקרים רבים מראים שרוב הבנקים מגדירים את עצמם כ-fast followers, פאסט ובנק בדרך כלל לא לגמרי זה, הבנקים יש להם מערכות לגאסי מאוד מאוד כבדות, לא מאפשרים להם, יש להם DNA מאוד מקובע, אבל באמת באמת רוצים להיות פאסט פולוור, ופה בעצם מתחיל הסיפור שלנו כפפר, כי ב-2015 מנכ"לית קבוצת לאומי רקפת, והיום חנן ממשיך את הקו הזה, החליטה שהיא הולכת באסטרטגיה של leaders, והיא לא מחכה לראות, היא מבינה, בנק לאומי הבין שהשוק משתנה, כמו שאמרתי לכם, באותם שנים כולם ידעו שהשוק הולך להשתנות, אבל אף אחד לא ידע להגיד לאן, דרך אגב, גם היום, אנחנו אומרים לאן זה הולך, אבל עדיין אנחנו מקווים שהטרנספורמציה תהיה הרבה יותר עמוקה ממה שאנחנו מתארים היום. ובעצם פה הוקם פפר, שהוא בעצם התפקיד שלו היה להיות הספיד בוט של הקבוצה. פפר זה חברת בע"מ, שבעצם משתמשת ברישיון הבנקאי של קבוצת לאומי, של בנק לאומי. ופה עוד פעם, בהקשר למה שאמרתי מקודם, מה זה בנק היום, כאילו מה ההגדרה של בנק, אם נלך על פי הרגולציה בישראל, אז באמת בנק, אתה צריך שיהיה לך רישיון בנקאי, אבל אם אנחנו נסתכל על מודלים של בנקים שקיימים היום בכלל בעולם, ולאן הבנקאות המסורתית הולכת, היא מתחלקת, ניסיתי לפשט את זה, אבל לשלוש רמות של בנקים דיגיטליים, אחד באמת פינטקים או סטארט-אפים שמתחילים מטיפול בעולם פיננסי אחד, כמו payments, כמו deposit, ולאט לאט מתפתחים, לוקחים רישיון, אחר כך מתפתחים לרישיון בנקאי, והופכים לבנק דיגיטלי, כמו למשל מונזו בבריטניה. יש באמת את המודל כמו פפר, שבנק מסורתי מוציא החוצה
פלטפורמה בנקאית נפרדת, זאת אומרת, כל התשתית הטכנולוגית היא תשתית חדשה, היא לא משתמשת במערכות של לאומי, הכל שונה, הצוות שונה, האנשים שונים, המערכות שונים, המודל העסקי שונה, אבל אותו רישיון בנקאי מושתת על אותו רישיון בנקאי של החברה המסורתית, ויש כמובן את אותם בנקים, לא בנקים, כמו גוגל שעושים שיתוף פעולה, ועל גבי זה מתחילים לייצר, ועל ידי כך שהם בעצם לא מקבלים רישיון בנקאי, הם לא כפופים לאותה רגולציה מאוד מאוד קשה של, של הבנקים. אז אני עכשיו אני ארד עוד רמה ואני אדבר רגע על פפר, אז פפר זה, זה הפלטפורמה הבנקאית הדיגיטלית הראשונה בישראל, ושנייה, אני אראה לכם בדקה אחת 60 שניות. בואו נדבר רגע על בנקאות. יש כאלה שחושבים שהיא משעממת, ארכאית, מעונבת מדי, שהיא רק למי שמבין, ואף אחד, אבל אף אחד, לא באמת מבין. אתם יודעים, עוש בריבוע, חלקי משכנתה ושורש פריים בחזקת וואט דה פאק. יש כאלה שחושבים שבנקאות היא ערימה של אקסלים, ספרות ועמלות, וכשצריך אותה באמת, היא סגורה. סיריוסלי? הנה מה שאנחנו חושבים על בנקאות. אנחנו חושבים שבנקאות זה קודם כל אנשים. והי, אנשים זה דבר כיפי. אנשים שנהנים מהכסף שלהם, ובפעם הראשונה הם לא בורחים ממנו, הם מבינים אותו. בנקאות זה להבטיח, לקיים ולהיות זמינים בכל שעה. ולהבין שמה שמתאים לרני לא מתאים לרינה, אבל תפור על רון. בנקאות בשבילנו היא שילוב מושלם של טכנולוגיה, עיצוב וחוויות מפתיעות, ואם עושים אותה נכון, היא בדיוק ההפך ממה שאנשים חושבים על בנקאות. אנחנו לא כאן כדי לעשות שינוי בבנקאות. אנחנו השינוי. נעים מאוד, קוראים לנו פפר, וזו בנקאות שלנו. אז אנחנו בעצם חברת בע"מ בתוך קבוצת לאומי, שאנחנו קוראים לעצמנו סטארט-אפ, אבל אני חושבת שאנחנו כבר בשלב קצת יותר מתקדם מסטארט-אפ. אנחנו, מאוד מאוד חשוב לנו אנשים שאנחנו מרכיבים את פפר, זה מרכיב שהוא מבחינתנו הכי חשוב, ה-DNA של האנשים, אנשים שבאים לעשות שינוי, אנשים שרוצים לשנות את פני הבנקאות, אנשים יצירתיים, ואנשים שבאים לא לעשות את הדברים באותה צורה, רק יותר טוב, אלא באמת לשנות בבסיס. בהקמה שלנו באמת עשינו המון המון מחקרים להבין את הכאבים של הלקוחות, שאת זה עשינו יחד עם הלקוחות, המון המון סשנים וקו-קריאיישן עם לקוחות, להבין איפה הנקודות כאב שלהם, וממש יצאנו לדיזיין של תהליכים, שדרך הדיזיין של התהליכים אחר כך בנינו את המוצרים, כשהמטרה היא באמת להשתלב בחיי היום-יום של הלקוח, ולא להיות עוד פלטפורמה של מובייל שבאים ועושים בפעולה. כחלק מזה עשינו כל מיני תרגילים, אם עכשיו הייתי נטפליקס, אז איך הבנק היה נראה, אם עכשיו הייתי אפל, איך הבנק שלי עכשיו היה פשוט, אם הייתי אינסטגרם וכולי, כפי שאתם רואים, אני בכוונה השארתי את השקף ולא התקנתי אותו, כי זה שקף, אתם רואים אפילו אינסטגרם, זה לוגו ישן, זה היה השקף של, של אותם אפליקציות שניסינו לדמות איך בנקאות יראה בעיניהם, ובסופו של דבר פפר הוא 100% מובייל, אבל 100% מובייל זה אומר לא עכשיו יש לי פונקציונליות בתוך האפליקציה, אלא באמת מתוך הבנה של ניידות וחיי יום יום, והעובדה שהקשר שלי הוא 360 מעלות בתוך אותה פלטפורמה, אני תמיד צריך להתייחס. כל שירות שאנחנו עושים, זה לא רק איך אתה עושה את הפעולה, זה איך אני פוגש אותך במקום הנכון ומייצר לך את אותו טריגר לבצע את הפעולה. איך אני עוזר לך לעשות את זה חכם יותר, איך אני עוזר לך להבין את המצב שלך, ואיך אני עושה לך את זה פשוט, כדי שלא תצטרך לעבוד בזה, והכל במסך הקטן. יש לנו שתי אפליקציות, שזה הפפר בנק ופפר אינבסט, שפפר אינבסט, אנחנו תמיד אומרים שההימנעות מכסף יש לה פירמידה. הראשון זה באמת פנסיה. אנשים לא מתעסקים עם הפנסיה שלהם כמה שזה חשוב. הם מפחדים, הם לא מבינים, הם נותנים למישהו אחר במקרה הטוב.
החלק השני, שוב, זה לא כולל את כולם, החלק השני זה באמת שוק ההון. 90% מהשוק בכלל לא נוגע, לא משקיע, לא נותן לאף אחד להשקיע את הכסף שלו בשוק ההון. זה שוק מאוד מאוד קטן, ורצינו כן להנגיש אותו גם כן לקהלים נוספים, ובסופו של דבר בפירמידה יש באמת את הבנקאות הפשוטה יותר, שגם אנשים נמנעים ולא בהכרח מודעים לכל מיני מצבים, ואיך אפשר לעשות אותם טוב יותר. אז פה בעצם פפר בא ובא להנגיש את זה, אז יש לנו שתי אפליקציות, יש לנו שירות של 24 שעות ביממה, שאפשר מול בנקאי תמיד לעלות, כמובן מכונות אוטומטיות וכו'. הנה, רגע רצה, למה זה לא... אוקיי, כשאנחנו אומרים שאנחנו בנק שהוא banking powered by design, אנחנו מתכוונים design, זה לא רק איך הדברים נראים, אנחנו בונים תהליכים, קודם כל מבינים כאב של לקוח, בעיה, ואחר כך זה גם מתחבר למה יזם צריך שיהיה לו, זה לזהות בעיות, ומשם אנחנו עושים את כל הדיזיין של התהליך, ואגב איזה בסוף איך שזה גם נראה. אנחנו, המודל העסקי שלנו הוא מודל עסקי כמו שקיים היום בהרבה מאוד שירותים, הוא אומר הבסיס חינם, אנחנו לא גובים על זה שאתה שם את הכסף שלך בחשבון, אנחנו לא גובים לך עמלות עוש, את זה אנחנו נותנים לך, זה בסיס, זה חינם. כל שירות שתרצה לקחת מעבר לזה, כמו הלוואה במקרה שיש כרגע, אתה משלם עליו כסף, בחירה שלך, אתה יודע כמה זה עולה בצורה נורא נורא פשוטה, אנחנו לא נציע לך אם זה לא רלוונטי או שזה לא טוב עבורך וכו', אבל אתה תקבל את ההחלטה ואתה תדע כמה זה עולה על זה, כמה זה עולה מראש, אבל אין לך את כל העמלות האלה שאתה לא יודע מאיפה מגיעות. וסמארט, שבטח אחר כך גם אני אשאיר לדורא לדבר קצת על העולם של פרסונלייז בנקינג וכולי, אבל פפר גם כן, אנחנו מאוד מאוד חשוב לנו לייצר חוויה שהיא פרסונלית, שהיא נוזרת ללקוח, שהיא נותנת לו תובנות, יש לנו פיד שהוא עבור הלקוח עם אותם תובנות ו עדכונים על החשבון שלו, כדי לעזור לו שוב פעם להתנהל טוב יותר. אז אני מסיימת את זה, as personal is all about, אחד, מה שמאוד מאוד חשוב זה להגדיר מי הקהל יעד שלך, פפר לא פונה לכולם, הוא פונה בעיקר לדיגיטל סאבי קסטומרס, פחות אוהב את המונח מילניאנס, כי זה כבר, יש אנשים מבוגרים או צעירים שהמאפיינים שלהם שונים, חוויה פרסונלית מתוך הבנה של השימושים שלך ולייצר פרואקטיביות כדי שלא תצטרך בעצמך להתחיל לחפש תשובות. מאוד מאוד ממוקד לקוח, גם אם המודל העסקי שלנו הוא למעשה אשראי כשירות נוסף כרגע שאנחנו נותנים, אנחנו תמיד נטריע לפני שתיכנס למינוס ונגיד לך כמה זה עולה, או לא ניתן לך לקחת שירות בלי שתהיה מודע לזה שזה יכניס אותך למינוס. תמיד נהיה קודם כל לטובת הלקוח, ושוב, כמו שאמרתי, הכוח הכי גדול שלנו זה באמת האנשים שאנחנו מגייסים ומובילים את פפר. ואני רגע אעשה ריקאפ אחרון להרצאה פה של עולם החדשנות, ומה הם שלושת הדברים שלנו שאנחנו מגדירים כאלמנטים חשובים בחשיבה של חדשנות בפפר. אז אחד, אנחנו תמיד תחשוב כמו בגינרס, אתה אף פעם לא יודע, תמיד תתחיל מההתחלה, תמיד תתחיל משאלות, ואל תבוא ביוערה שאתה יודע. תמיד תבין שהביחד הוא ערך. עכשיו, הוא ערך אם זה collaboration עם פינטקים, או אם זה ברמת צורת העבודה ב-DNA של האנשים בפפר. הצוות שלי מורכב מאנשי דאטה, אנשי דיזיין, אנשי פרודקט, אנשים עסקיים, כולם עובדים ביחד, כי ההבנה שהחיבור שלהם יוצר מוצר טוב יותר. ודבר שלנו מאוד מאוד קשה, ומאוד קשה לאנשים שלנו, ואנחנו בכוונה, אנחנו שמים את זה ש-done is better than perfect, כי לפעמים כדי לרוץ מהר, אי אפשר לעשות הכל perfect, צריך לרוץ, לעשות, לתקן תוך כדי, להמשיך תוך כדי, אבל כל הזמן להיות בתנועה מהירה. אז זהו, הגעתי לסיכום, אז פפר קם כדי לחבר את האנשים יותר להיות פרואקטיביים עם הכסף שלהם, להוריד את כל ההסל והחסמים של להתעסק איתם, לייצר בנק שאנשים מאמינים בו, אנשים אוהבים אותו, והטראסט הוא לא רק ברמת עסקית שלא יקרה כלום לכסף שלי, אלא באמת מתוך יחסים עם הבנק, וזהו.
נהדר. תודה רבה, מאיה. ראיתי, בטח לא שמת לב, אבל תוך כדי גם ענית כבר על השאלה שהגיעה מהקהל של מעיין, על המודל העסקי של פפר, אז הנה כבר גלשנו בכמה דקות, אבל כבר יש תשובה ראשונה מהדיון אחרי. Without further ado, נמשיך לדורל, שבאמת עכשיו מגיע מפרספקטיבה אחרת של גופים שעובדים עם הבנקים, כמו בנק לאומי ופפר. בבקשה, דורל. אלן, אתם רואים את המצגת שלי? שומעים אותי טוב? רואים היטב, תודה. מעולה. אז חברים, קודם כל כדאי שתגדירו את הרמקולים, כי אני הולך להראות לכם גם אחלה סרטונים, כדי שיהיה מעניין. ואני פחות אדבר על תעשיות אחרות, אני אדבר על התכלס, על בנקים, זה מה שאנחנו עושים לפחות בפרסונטיקס, ולכן אני מציע לכולם קצת להגביר את הרמקולים. אז אני הצטרפתי לפרסונטיקס לפני שנתיים וחצי, אני חי את התעשייה הזאת של הפינטק מכל הכיוונים, גם מהצד של בנקאי לשעבר, גם מהצד של עולם ההשקעות ועולם הייעוץ, ועכשיו אני בצד גם של הוונדור, אז ככה אני די מרגיש שאני מכסה את הכל מכל הכיוונים. פרסונטיקס היא אחת מחברות הפינטק הגדולות בישראל, בטח מהצומחות בישראל, אולי מהמצליחות ביותר בישראל, חברה שהוקמה על ידי יזמים, שזו כבר הפעם השלישית שלהם, יזמים עם הרבה מאוד ניסיון, מעל 25 שנים של ניסיון בתעשיית הפיננסים. אנחנו חברה גדלה וצומחת, ועובדים באמת ברחבי העולם, משהו כמו 25 מדינות ברחבי העולם, גם בישראל, ובאמת מתעסקים אולי בתחום החשוב ביותר, לדעתנו, בעולם הבנקאות, שזה בכלל נושא הקשר, הקשר בין הבנק לבין הלקוח. מה טיב הקשר, ואיך מייצרים ממנו ערך פיננסי, גם ללקוח וגם לבנק, מה הם התועלות בתוך העולם הזה. תראו, באופן כללי, מאז תחילת הקורונה, הייתה צמיחה מטורפת ברחבי העולם, בשימוש בערוצים דיגיטליים בבנקים. משהו כמו 35% צמיחה ברחבי העולם. אז גם ההורים שלי, וגם הילדים שלי, ובסוף כולם מגיעים ועוסקים בעולם הפיננסי, דרך ערוצים דיגיטליים. עכשיו, לפני שאני אכנס לשאלות פילוסופיות של מה זה בנק ומה זה בכלל העולם הזה, אני חושב שיש שאלות הרבה יותר גדולות שבנקים ברחבי העולם, שבסוף בנק זה גורם שמתווך בין מלווים לבין לווים, בנקים שואלים את עצמם את שתי השאלות המרכזיות האלה, אגב, גם פפר שואל את עצמו, אני בטוח את השאלות האלה. שאלה ראשונה, זה מה בכלל הערך, מה בכלל הקשר שלי ביני לבין הלקוח. אם אני בנק, ובסוף אני סוג של כספת וירטואלית, ששומרת על הכסף של הלקוח, ואמורה לעזור ללקוח להגשים את הצרכים שלו, אז איזה קשר בדיוק אמור לי להיות שם? האם אני אמור להיות סוג של כספת פסיבית, שרק מחכה שהלקוח ירצה ויעשה וידרוש, וייכנס לאפליקציה, ויתקשר למוקד שירות, ויגיע לסניף, והלקוח בעצם יצטרך לחשוב, ולתכנן ולהשוות בעצמו, האם כל המאמץ וכל המאמסה נמצא על ידי על הלקוח, או שלא, זאת שאלה אחת, ושאלה שנייה, זה איך אני בסוף כעסק, כבנק, איך אני עושה מזה כסף בדיוק? איך אני בסוף מגדיל את הנתח ארנק, ואת הנתח שוק שלי מהלקוחות, איך אני נעשה יותר רווחי, איך אני מנצל למקסימום את הקשר שלי עם הלקוח, ואיך אני עושה את זה גם בצורה שהיא לא מגילה. איך אני גם עוזר ללקוח עם הרבה מאוד תועלות, וגם תוך הדבר הזה, איך אני מגדיל את היכולת שלי למכור, לשרת, באופן יעיל, באופן מועיל, בתוך העולם הזה. אלה בגדול שתי השאלות המרכזיות שאנחנו לפחות רואים בעולם. עכשיו, זו תמונה שלי ושל אשתי. אם הייתי בלונדיני, אם הייתי חי בדנמרק, אז אולי ככה אני ואשתי היינו נראים, אבל העולם הזה של פורמו, של Fear of Missing Out, בטח לנו כישראלים, הוא עולם נורא מרכזי. עכשיו, שהוא מתחבר לעולם שלהם, של צריכה, של מוצרי צריכה, של תעשיות השירותים, זה עולם שאנחנו עדיין נמצאים שם. אנחנו עדיין, וזה מתחבר למה שמאי אמרה, עדיין בכל עולם תעשיות השירותים, אנחנו צריכים לבצע הרבה מאוד פעולות. זאת אומרת, כל הטכנולוגיה וכל המתמטיקה שדיברתי עליה, ושירותי מחשוב לא שינו איזשהו מנגנון מאוד חשוב, והוא כמה באמת הלקוח רוצה להיות עבד
לטכנולוגיה, ורוצה להיות עבד לקבלת ההחלטות וביצוע ההחלטות, וכמה באמת הוא צריך להתעסק עם זה. ואנחנו כרגע היום בהרבה מאוד מובנים בעולם תעשיות השירותים נורא עבדים לטכנולוגיה. ואנחנו מאמינים, בטח בפרסונטיקס, אבל גם בעולם הייעוץ, ובטח שאני עובד עם בנקים באמת מהגדולים בעולם, מכל העולם, אנחנו מבינים שלא, זה נורא מאמץ, זה מאמץ נוראי ונורא קשה, וגם בלתי אפשרי. ובסוף הלקוח רוצה לעבור מסיטואציה של FOMO, Fear of Missing Out, למצב של JOMO, Joy of Missing Out, למקום שבו הלקוח באמת יכול רגע לקחת נשימה ולשחרר, להישען אחורה ולסמוך על הגורם המתווך, במקרה הזה זה בנק, שבאמת יהיה שם לצידו, שבאמת יגרום ללקוח לחיות את החיים שלו, פשוט לחיות את החיים שלו, ולדעת שיש איזשהו גורם מתווך, זה יכול להיות טכנולוגי, זה יכול להיות גורם אנושי, זה יכול להיות גורם היברידי, משותף, שבסוף אמור לעזור ללקוח להתנהל, בטח בחיים הפיננסיים שלו, אבל גם אמור לעזור לו לקבל החלטות יותר פשוטות, אפילו לבצע עבורו, אפילו לחשוב עבורו, ולתת ללקוח להתעסק במה שהוא באמת הוא מכיר, ובמה שבאמת מעניין אותו. כי אנחנו צריכים להגיד פה אמת נורא גדולה. לקוחות לא באמת מתעסקים, או בכלל אנשים כמונו, לא מתעסקים כל היום במשכנתה והלוואה ופיקדון. אני אבא לשלושה ילדים, ומה שמעניין אותי, זה אולי אני אוכל להחליף את הרכב שלי בקרוב, אולי אני אוכל לטוס לדיסני וורלד בקיץ הבא, אולי אחריו, שאני אוכל לחסוך, שלילדים שלי יהיה כסף לאוניברסיטה טובה. זאת אומרת, לא מעניין אותי משכנתה או פיקדון או הלוואה או ריבית, אני הייתי מאוד רוצה שהבנק שלי, שהוא הגורם המתווך שמחזיק לי את הכסף, באמת יכיר אותי, יבין אותי, ייתן לי עצה טובה בזמן אמת, ואפילו יחשוב ויבצע עבורי. זאת אומרת, אני מוכן לסמוך עליו עד רמה כזאת, כמובן בצורה הדרגתית, שהוא ממש יהיה היועץ הדיגיטלי הפיננסי האמיתי שלי בזמן אמת. עכשיו, אני לא נכנס לטכנולוגיה, כי הטכנולוגיה כבר מזמן שם. עכשיו יש פה שאלות של, של פילוסופיה, של תרבות ודברים אחרים, אבל לחלוטין אנחנו מאמינים שהעולם הולך ומתקרב למקומות האלה, של לקוח פסיבי ובנק פרואקטיבי, של לקוח יכול להישען אחורה והבנק יהיה שם עבורו. כי בעצם הלקוח עמוס כרגע בהמון המון החלטות שהוא צריך לקבל, איך הוא חוסך את הכסף, איך הוא מבזבז אותו, איך הוא מגדיל את החיסכון, איך הוא אולי תורם, איך הוא מוצא בכלל את האפשרות להיות בריא פיננסי, לשמור על בריאות פיננסית מסוימת, איך הוא מנהל את היומיום שלו, וזה נורא מעייף, ואנחנו טוענים שבמקום לא רק להעמיס על הלקוח, אפשר בהחלט להוריד את המאמץ הזה, ולהעביר אותו למקום האמיתי, ובעצם לחזק את החוזה החברתי שקיים בין בנקים לבין לקוחות, בטח סביב נושא כל מה שקורה עם משבר הקורונה, שבו הבנק אמור להיות הגורם האמיתי, שבעצם עוזר ללקוחות שלו, וזאת אחריות שלו, שהלקוחות שלו יהיו בריאים פיננסית, לא רק בריאים נפשית, יהיה להם חוסן פיננסי להתמודד ולהתנהל, ואפילו לבצע יכולות מסוימות עבורם. וששואלים לקוחות ברחבי עולם מה אתם רוצים, אז אנחנו רואים שבהחלט יש פה הפרש מאוד גדול, שלקוחות אומרים, אני רוצה שהבנק יהיה שם עבורי, אני רוצה שהוא יכיר אותי, שהוא יצפה את הצרכים שלי, אבל בפועל יש פערים ענקיים בין מה שלקוחות רוצים ומה שבנקים נותנים, והסיבות הן לא תמיד טכנולוגיות אגב. אנחנו רואים את זה גם בלקוחות פרטיים וגם בעסקים קטנים, גם בלקוחות צעירים, גם בלקוחות מבוגרים. הפער העצום בין השירות והערך שהלקוח מחפש למה שהבנק אמור לתת, הוא קיים, וזה פער שאנחנו בפרסונטיקס מטפלים בו ברחבי העולם. אנחנו מדברים הרבה מאוד על חוסן פיננסי, כי הוא מאוד משמעותי עכשיו. לבנקים צריך להיות אינטרס משמעותי של הלקוחות שלהם יהיה חוסן פיננסי. היכולת של הלקוחות לשמור כסף בצד, היכולת שלהם להלוות וללוות, היכולת שלהם לנהל את ההוצאות שלהם, וכמובן הבנק מרוויח מזה רווחיות גבוהה יותר מהלקוח, נאמנות גבוהה יותר של הלקוח, היכולת למכור ולשרת את הלקוח בצורה איכותית יותר, כמובן למנוע מצב שבו הלקוח לא מסוגל להחזיר חובות,
כי זה כאב ראש מאוד גדול לבנקים להתעסק עם החזרי חובות. לכן יש לבנק בחוזה הזה החברתי, יש לו מקום הרבה יותר חזק לתפוס אל מול הלקוחות, ולעזור ללקוחות בכלל לקבל החלטות, להבין את המצב שלהם, להתנהל, ושאני אומר לקוח, זה לא רק ילד בן 16 או בן 24, סטודנט בן 24, זה גם בן אדם בגילי, וזה ההורים שלי, וזה גם בעל עסק, וזה אפילו יכול להיות אדם עשיר ולקוח פרטי. אבל בעצם בנקים מפספסים לתפיסתנו את היכולת באמת לקחת צעד הרבה יותר אמיץ אל מול הלקוחות שלהם, ולהכיר אותם, לעזור להם להתנהל, ואפילו לבצע עבורם פעולות מסוימות. ושמסתכלים על העולם הזה של פרסונליזציה, היכולת להכיר את הלקוח, זה בעצם הופך להיות שדה קרב לבנקים ברחבי העולם, כמו שמאיה אמרה, גם אל מול גורפים מתחרים, גם אל מול כל מיני בנקים דיגיטליים שצומחים, ואנחנו מבינים שבעולם הזה בנקים לא יכולים להתנהל לבד. בנקים לא מכירים את הנכס הכי גדול שלהם, ובוא צריך להגיד פה את האמת, הנכס הגדול ביותר של בנקים הוא בסוף המידע שיש להם על הלקוחות שלהם. המידע, החצי שנה אחורה של הפעילות הפיננסית שלי, איפה הוצאתי, כמה הוצאתי, באיזה מקומות, כרטיסי אשראי, עובר ושב, פקדונות, הלוואות, משכנתאות, חיסרון ארוך טווח, קצר טווח, בטח עכשיו שיש גם אפשרות להתחבר לחשבונות הבנק הנוספים שלי בבנקים אחרים, יש פה עולם שלם של מידע שבנקים לא יודעים לנהל אותו, הם לא יודעים לחבר אותו, הם לא יודעים לנתח אותו, והם בטח לא מכירים את הלקוחות שלהם, ולכן יש פה אתגר גדול מאוד בכלל לגעת במידע הזה, ולייצר ממנו ערך ותועלות שמייצרות בסוף תובנות לכולם. ולכן אנחנו מדברים הרבה מאוד על משולש הערכים הזה של מסלו, מי שמכיר מסוציולוגיה, אנחנו מכירים את זה בעולם הבנקאות, איך הלקוח הופך להיות הרבה יותר פסיבי, הרבה יותר רגוע, ונותן לבנק לבצע ואפילו לחשוב עבורו, ולעזור ללקוח להתנהל בחיים הפיננסיים. ולכן המגמה הזאת הגדולה, במעבר מבנקאות שהיא מאוד פסיבית, שבעצם מחכה שהלקוח ייכנס לאפליקציה, שהלקוח יעשה, שהלקוח ידבר, שהלקוח יחשוב בכלל שהוא צריך משהו, לבנקאות שהיא פרואקטיבית, שהיא יוזמת, שהיא בעלת ידע, שהיא בעלת היכרות מוקדמת, ושהיא יודעת באמת לייצר ערך ומגע, ערך משמעותי בכל מגע, זאת מבחינתי המגמה הגדולה ביותר בעולם הבנקאות. אין לזה שום קשר לטכנולוגיה. הטכנולוגיה היא אמצעי, היא לא מטרה. אבל המעבר המשמעותי ביותר משירות פסיבי לשירות פרואקטיבי אמיתי שמייצר ערך, מבחינתנו זה באמת מגמה מאוד עולה. תנו לי להראות לכם סרטון של אחד הלקוחות שלנו במקרה, שזה הבנק החדשני ביותר בעולם, הוא נקרא DBS, הוא מסינגפור, ותראו ככה דוגמה יפה של מה הם קצת עושים איתנו. אני מקווה שתוכלו לשמוע את זה. What if bank רגע, סליחה, הגברתי. Could be more intuitive. And it could learn what matters to you. So when something looks unusual, it lets you know fast. It keeps an eye on things so you can just Because an effortless day is living more and banking less. Tap into a world of effortless banking. אז בעצם הסרטון הזה מנסה לדבר, אני מקווה ששמעתי גם את המוזיקה, הסרטון הזה מנסה לדבר בעצם על זה שהבנק מנסה להפסיק את הבנקאות, מנסה בעצם להפסיק את כל הדברים הלא חשובים, ומנסה להיות הרבה יותר פרואקטיבי, יוזם, מכיר את הלקוח, נותן לו המלצות, התראות, תובנות, ומוביל אותו לתוך איזשהו התנהלות פיננסית נכונה יותר עבורו. כמובן זה גם מחזק את הקשר, את האמון וכיוצא בזה. אז קצת על פרסונטיק, כמו שאמרתי, חברת פינטק ישראלית עם 8 משרדים ברחבי העולם, האמת שכמעט 10 עוד מעט, פתחנו לאחרונה בברזיל ובפיליפינים, אנחנו בערך 220 עובדים, בקרוב נהיה 250, מגייסים בכמויות, אנחנו נחשבים מובילי קטגוריה עולמיים בכל התחום של בנקאות פרסונלית, יוזמת וחדשנית. כחברה אנחנו צומחים במהירות מאוד גדולה. יש לנו גם 2 בנקים שהשקיעו בנו וכמה מקרנות הון סיכון הגדולות בעולם. אנחנו פעילים גם בישראל, גם בחול, בכל היבשות, עם הבנקים הגדולים ביותר בעולם, ובעצם מספקים
פלטפורמה מאוד רחבה שמוטמעת בתוך התשתיות של הבנק, בכל מיני אפשרויות, שבעצם עוסקת בשיפור מערכת היחסים בין הבנק לבין הלקוח, על בסיס המידע של הלקוח. על בסיס בעצם המידע הפיננסי של הלקוח, אנחנו משפרים משמעותית מערכת היחסים בין הבנק לבין הלקוח, ועוזרים לבנק בעצם להגביר את הקשר שלו, ואת היכולת שלו למכור ולשרת ללקוחות, את הלקוחות שלו, ואנחנו עוזרים ללקוחות בעצם להתנהל בחיים הפיננסיים, לעזור להם לקבל החלטות יותר נכונות, לשפר את היומיום שלהם, ואפילו נוזרים לבנקים לבצע ולחשוב עבור הלקוחות, עבור פעולות מסוימות. פרסונטיקס באמת מובילה עולמית עם הרבה מאוד יכולות טכנולוגיה, גם בחיבור למידע פיננסי, גם באנליזה, עם הרבה מאוד מודלים אנליטיים מתקדמים של פעילות פיננסית, גם היכולת לייצר מפה פיננסית הוליסטית של הלקוח בזמן אמת, להכיר את הפעילות של הלקוח בעבר, בהווה, אפילו לצפות את העתיד, לדעת בעצם דרך הערוצים הדיגיטליים של הלקוח, בעצם לגעת בלקוח גם כשהוא נכנס לאפליקציה, גם דרך הערוצים השונים, אימייל, או דרך הסניף, או דרך מערכות הבנקאי, או דרך אס-אמס ווואטסאפים, לגעת בלקוח עם עולם רחב מאוד של התראות, תובנות, המלצות, הנאה לפעולה בזמן אמת, מאוד פורסונלי, שקשור למידע הפיננסי, בעצם הופכים את הבנק ליועץ פיננסי בזמן אמת של הלקוח, שעוזר ללקוח באמת לקבל את ההחלטות הטובות ביותר. פרואקטיביות אמיתית, עם ערך אמיתי וגדול מאוד ללקוח. אנחנו נותנים הרבה מאוד כלים כדי שהלקוחות שלנו גם יוכלו לפתח את זה בעצמם, ולהשתפר ולגדול, וזה בעצם הרעיון של פרסונטיקס, לייצר בדומה אולי לרכב אוטונומי, אנחנו מאמינים בבנקאות אוטונומית, ביכולת של הבנקים להכיר יותר טוב את המידע של הלקוח, לשאת ערך רב מאוד עם תובנות, המלצות והתראות בזמן אמת ללקוח. תחשבו על זה, חברים, מתי בפעם האחרונה הבנק שלכם פנה אליכם בזמן אמת ונתן לכם המלצה על פעולה שעשיתם, או אולי משהו שכדאי לכם לעשות, וזה באמת התבסס על ההבנה בזמן אמת עמוקה של הפעילות הפיננסית. אני לא מדבר על סתם בנר, לא מדבר על המלצה גנרית, משהו שהוא באמת מתנהל בזמן אמת ועוזר לכם לקבל החלטה. מתי הבנק נתן לכם עצה והמלצה טובה? מתי הבנק אמר לכם, אתם יודעים מה? תנו לי לעשות עבורכם, תנו לי לעזור לכם לחסוך כסף או להחזיר חוב באופן אוטומטי. לכן אנחנו מאמינים באמת במערכת היחסים המאוד מאוד רחבה הזאת, ובעצם אנחנו באים ואומרים, הבנקים נמצאים מאחורה עם המוצרים והשירותים שלהם, זה כנראה לא ישתנה. פקדונות, הלוואות, העברות כספים, השקעות, העולם הזה לא ישתנה. אבל אנחנו מאמינים שפרסונטיקס יכולה לתפוס נקודה מאוד משמעותית במערכת היחסים, ובעצם ביכולת שלנו להכיר בזמן אמת את ההתנהלות הפיננסית של הלקוח, ולפנות אליו בכל מיני ערוצים, ולנהל מערכת יחסים מתמשכת, לא חד פעמית, שבסוף מגבירה את הקשר ואת האמון, ועוזרת ללקוח להתנהל בחיים הפיננסיים, לא משנה איזה מוצר נמצא מאחורה, אנחנו חושבים שזאת הבנקאות העתיד מבחינתנו, ואנחנו רואים איך זה הופך להיות סטנדרט גלובלי של עולם של הכרת הלקוח, יצירת תובנות, הנאה לפעולה, ובאמת יצירת בעצם תועלות עסקיות מאוד חזקות. יש פה הרבה דוגמאות שאני רץ מהר, מכל מיני בנקים בעולם שאנחנו עובדים איתם, זה הבנק, אחד הבנקים הגדולים בלונדון, שבאמת באפליקציה, גם דרך פוש, ודרך האפליקציה, לקוחות מקבלים הרבה מאוד מידע בזמן אמת על הפעילות הפיננסית, הנאה לפעולה, לקוח יכול להבין איפה הוא הוציא, כמה הוא עומד להוציא כסף, מה כדאי לו, באיזה כרטיס להשתמש, בכמה תשלומים לחלק את התשלום הבא שלו, אולי כדאי לו, אם הוא עומד להיכנס למינוס, איזה מוצר כדאי לו להשתמש, בעצם לייצר בנקאות פרסונלית עם הרבה מאוד הנאות לפעולה. הנה עוד דוגמה מאוד יפה מסינגפור, בנק גדול מאוד, UOB, שעבדנו איתו גם עם הלקוחות הצעירים, גם עם הלקוחות המבוגרים שלו, ובעצם עשינו שם פעולה מאוד מאוד גדולה, תוך חצי שנה עלינו לאוויר, עם עולם גדול מאוד של תובנות והנאה לפעולה. בואו תראו סרטון חמוד על מה עשינו שם.
זה באמת עוד איזה דוגמה ככה של בנק, תחשבו, הייתם מאוד, אין מישהו שלא רוצה שהבנק שלו ייתן לו המלצות והתראות ביומיום, יעזור לו לקבל החלטות, ישים לב אם שהוא לא חורג, מישהו שבעצם עוזר לו להתנהל בחיים הפיננסיים, ויש פה הרבה מאוד דוגמאות, גם של הנאה לפעולה, וגם של המלצות ותובנות, וכיוצא בזה, ויש פה עוד הרבה דוגמאות שאני ככה אדלג עליהן מכל העולם, וזה מארצות הברית, עם הרבה מאוד נתונים של בנקים גדולים שעבדו איתנו, כולל היכולת להשתמש בבנקאות פתוחה. אולי הסרטון האחרון שאני אראה לכם היום, כי אנחנו מאוד אוהבים אותו, זה היכולת של הבנקים באמת גם לצפות צרכים עבור ללקוח, ולעזור ללקוח באופן אוטומטי לחסוך כסף. אגב, עשינו את זה גם בארץ עם אחד הבנקים הישראלים, בעצם תוכנית שבקליק אחד או בשני קליקים, הלקוח לא צריך להגדיר לא יעד ולא מינימום ולא מקסימום ולא לוחות זמנים, ואנחנו בעצם מפעילים הרבה מאוד מודלים אנליטיים כדי לעזור ללקוח באופן אוטומטי לחסוך כסף. הוא לא צריך להגדיר שום דבר, הוא תמיד יכול לעצור את התוכנית, הוא יכול גם לחבר חשבונות בנקים חיצוניים, ובישראל זה בקרוב גם יכול לקרות, כולל חשבונות פנסיה וחשבונות השקעות ארוכי טווח, ובעצם הבנק יוכל לעזור לו להחזיר חוב, להפקיע לטווח ארוך או לחסוך באופן אוטומטי ובאופן משתנה. הסכום לא קבוע, היום לא קבוע, אלה לא המוצרים שקיימים היום בארץ, זה מערכות הרבה יותר מתקדמות שמשתנות לפי ההתנהלות של הלקוח, הלקוח לעולם לא ייכנס למינוס, הוא תמיד אפשר להחזיר את הכסף חזרה, וזה באמת הבנקאות העתיד, היכולת של הבנק באמת לחשוב ולבצע באופן מלא עבור הלקוח. This year has reminded us of the importance of saving for the unexpected. And as a bank, our job is to make that a little easier for everyone. That's why at Huntington we're so proud to introduce Money Scout. It analyzes your checking account to find money that's not being used and moves it to your savings automatically. It's that simple. And you'll get an alert when it happens. So you can always be saving, even now. Huntington, welcome. עכשיו, זו נקודה מאוד חשובה בעצם, עד כמה רחוק המערכת היחסים בין הבנק... דורל, אנחנו לקראת סיכום, כי אנחנו ברבע שעה האחרונה. כן, אני מסיים. תודה. אז אני ממש מסיים, ואני ככה לא אגע בכל הדברים של פרסונטיקס, אבל באמת היכולת לייצר איזושהי מערכת יחסים מאוד מאוד חזקה, מתמשכת, קבועה, שמייצרת ערך הרבה יותר גבוה ואמון, מקום שבו הבנק בעצם לוקח את המושכות, ובעצם באמת משלים, ואני חוזר לחוזה החברתי, משלים בעצם את המיקום הנכון שלו בחוזה החברתי אל מול הלקוח, וכמו שבעתיד הקרוב כולנו מאמינים, אני רוצה להאמין, כולנו מאמינים שיהיו רכבים אוטונומיים, שיקחו אותנו ממקום למקום ואנחנו נסמוך עליהם, אנחנו עדיין תמיד נוכל לשלוט אם נרצה, תמיד נוכל לשים ידיים על ההגה, אנחנו מאמינים גדולים בבנקאות אוטונומית יוזמת, פרואקטיבית, שמנצלת את מערכת היחסים החזקה ואת האמון עם הלקוח, כדי באמת לשפר תועלות גם עבור הלקוח וגם עבור הבנק. תודה. נהדר. תודה רבה, דורל. היה מעניין, ואני חושב שגם התחלתם שניכם כבר לענות על השאלות של הקהל, אז לא נורא שגלשנו בכמה דקות. באמת, יש כאן שתי שאלות שהייתי רוצה להתחיל איתן. אחת של אופיר, ששואל האם יש שימוש בכלים האלו בנאג'ס, בהטיות קוגניטיביות, זאת אומרת, לתת נאג' למשתמשים כדי לקבל את ההחלטות שהם בעצם רוצים בעצמם. אז אצל דורל כבר ראינו את זה, אני חושב, בדוגמה, אבל אפשר לשאול את מאיה, אם גם בפפר יש שימוש בדברים האלו. אז כן, יש שימוש, אנחנו נורא נורא נזהרים לא לעשות יתר שימוש בזה, אלא רק באמת במקומות שיכולים לעזור ללקוח, כמו הדוגמאות של דורל נתן, של איך לעזור ללקוח לחסוך יותר, לשים, עם כל המקום הזה של לתת רשת ביטחון שלא ייכנס למינוס ולשמור על הלקוח, ולאט לאט ללמוד לעשות את ההתנהגות הזאת לבד. חשוב לי לציין שדווקא בפפר אנחנו לא באים לחנך, אנחנו באים להסביר, להראות, ושלקוח ילמד לקבל את ההחלטה לבד, פשוט בצורה מאוד מאוד פשוטה, בלחיצה אחת. אבל נורא נורא חשוב לנו לייצר כן פה ושם נקודות של רפיטיציה, נאג'ס, או ובאמת להשתמש באלמנטים של התנהגות צרכנים, שזה משהו שאנחנו מאוד מאמינים בו, אבל מאוד מאוד לא במקום של לייצר תלות, ולא במקום של אובר. אז זה משהו שהוא נורא חשוב, אבל כן, אלמנט ההתנהגות צרכנית פה הוא סופר חשוב. נדע, תודה. איך מעודדים?
הייתה פה גם שאלה של, דווקא יותר מתאימה עכשיו, אז אני חכה רגע עם השאלה של שפירה, של אופיר, שהוא שואל אם מסתמכים עם דורל, האם אתם משתמשים רק על המידע שהבנק נותן, או שגם לוספים מידע ממקורות מידע אחרים באמצעות API כמו גוגל. אז אני אקצר את התשובה שלי. קודם כל, זה מדהים לראות כמה מידע גלום ואדיר יש בתוך הבנקים שהם פשוט לא יודעים לגעת בו. אז קודם כל, אנחנו קודם כל מסתמכים על מה שהכי קל, שזה בעצם אותו מידע שאתם כבר מקבלים היום כלקוחות באפליקציה של הבנק, שזה בגדול חצי שנה אחורה עד שנה של הפעולות הפיננסיות שלכם. אנחנו בכוונה מסתמכים על מה שקל ופשוט. אם אפשר גם כרטיסי אשראי, מעולה. אם אפשר משכנתאות וחסכונות ארוכי טווח, מצוין. זה פשוט אוצר גלום. אנחנו בהחלט עובדים גם עם דאטה חיצוני, זה יכול להיות מערכות של ניהול, מערכות ניהול נאמנות, מה שנקרא, כלי נאמנות כאלה, תוכניות נאמנות, או מיקום הלקוח, אם זה אפשרי. יש לי דוגמה מקוריאה, עם חברת כרטיסי אשראי מהגדולות באסיה, שהיא גם מביאה לי מידע של מועדני תעופה, היא מביאה לי ממש מידע מהקופות בשופרסל, מהשופרסל המקומי בקוריאה. אנחנו ממש מחוברים לקופות, ורואים גם מה הלקוח קנה, כמובן באישור הלקוח. אנחנו יכולים לראות ממש מה הוא קנה, ואז לייצר הצעות ממש ספציפיות ברמת המוצר. אז זה הכל נורא אפשרי, אבל צריך לזכור שהכי קל להתחיל ממה שכבר קיים בבנק, זה אוצר גלום ובהחלט מספיק להתחלה. אני רק יוסיף שבנקים מאוד מאוד רגישים גם להביא דאטה מבחוץ, גם מבחינת שמירת פרטיות של הלקוחות, גם כגישה, אז נגיד אם דורל בא להטמיע את המוצר שלו בבנקים, אז מראש יש לו קושי, הכל און פרמיס, קשה הרבה יותר להביא דברים מבחוץ, מתוך המדיניות הבטחה וצורת עבודה של בנקים. נכון, אני חושב שיש גם מדינות. מה שדורל אמר פה גם כן, עונה ל... לא זוכרת מי שאל פה, אבל למה היום המון בנקים, למה לא כל הבנקים עושים את זה? כי התשתיות הרבה פעמים, הלגסי הן מאוד מאוד כבדות, מאוד, זה לא טריוויאלי, זה לא שהדאטה יושב בצורה מסודרת ופשוט אפשר לקחת ולעשות, יש פה עבודה שצריך לעשות. חברה כמו פרסונטיקס יודעת לעשות את זה, עדיין צריך, לא כל בנק יכול באופן מיידי לעשות את זה. נכון, כן, זו הייתה שאלה של בוריס, תודה. אז אני אעבור לשאלה של שפירה, אחר כך של כפיר, ואז אני רואה שמאי ביקשה לשאול שאלה. שפירה דווקא לוקחת לנו לכיוון אחר, על ייעוץ, העניין של ייעוץ. עד כמה אתם רואים את העתיד בייעוץ שהוא מבוסס על בוטים, על AI, מול יועצים אנושיים, ואני אוסיף, או אולי שילוב של השניים. אני חושב שכמו תמיד התשובה היא באמצע. אתה יודע, הייתה איזושהי נהירה לתוך עולם הצ'טבוטים לפני 4-5 שנים, וכולם חשבו שזה הולך לשם. גם בלאומי הלכו ופיתחו איזה צ'טבוט מהיר למצוא את הכספומט שלך או את הסניף. בסוף, צריך להגיד את האמת, אנחנו לא באמת מכירים ומבינים איך יראה העתיד, וכל מי שאומר משהו על העתיד, הוא בהרבה מאוד, לתפיסתי, הוא הרבה פעמים הוא שרלטן. אז לבוא ולהגיד כל מיני אמירות על העתיד, ואיך את ההתנהגות הצרכנים, קשה מאוד להגיד, ואני חושב שזה לא הוגן. אני חושב שמה שיותר חשוב זה הגמישות והזריזות והיכולת של בנק או כל נותן שירות להתאים את עצמו. ולכן אני חושב שהתשובה האמיתית והכנה ביותר זה לבוא ולהגיד, תראו, אנחנו לא יודעים. אבל אנחנו כן יודעים זה שיש הרבה מאוד סוגים של לקוחות. זה כמו שתשאל אותי אם הסניף ייעלם, אז בוא אני אענה לך, לא, הוא לא ייעלם, לדעתי לפחות. אני יכול לאמר שסניפי בנקים לא ייעלמו גם הרבה מאוד שנים מעכשיו, כי דיברנו על אמון, וסניף זה התגלמות של אמון, תראו, גם שקמו בעולם כל מיני... אבל הוא ישתנה, התפקיד שלו ישתנה. בסדר, אין בעיה, אבל הוא יהיה קיים פיזית. כמו עולם הרובו-אדוויזר, תמכו להם כל מיני טכנולוגיות של רובו-אדוויזר, ובסוף רובן שינו את עצמם, וכן הוסיפו את היכולת של הלקוח לדבר עם יועץ בשר ודם פעם בחודש. הוא משלם הוצאת כסף, הוא מקבל. תראו, עולם הכסף זה עולם מורכב, הוא מאוד מאוד חזק פסיכולוגית, הרבה עניין של אמון, אני חושב שזה יש נושא הצ'טבוטים ורובוטים, מתאים לאוכלוסייה מסוימת, לא מתאים לאוכלוסייה אחרת, אני חושב שהעניין פה תמיד יהיה למצוא את המנעד ואת הבלנס בין גם וגם, ולדעת לאפשר את זה, אולי אפילו לאותו לקוח, גם וגם, או ללקוחות מסוימים. נהדר.
אגב, תודה גם לי, יש פה אנשים שחלק מהקהל פשוט מגיבים, שקד וככה, אז תודה, תודה על התגובות. לגבי השאלות של כפיר, יש שאלה אחת לדעתי, השאלה הראשונה, אני חושב שכבר ענו עליה, בעיקר התיאור של דורל ומה שמאיה הוסיפה. כפיר שואל גם שאלה נוספת על, על מגפת הקורונה, זאת אומרת, ברור שהיא עשתה שינוי בשל התפיסה של הבנקים, והשאלה היא איך משאירים את השינוי הזה, איך שומרים עליו, ואולי דווקא נחזור למאיה שמייצגת את הבנקאות. אני דווקא חושבת שהקורונה לא שינתה את הבנקים, הבנקים היו כבר יחסית מאוד מתקדמים דיגיטלית, הם כבר הבינו את הצורך. אני חושבת קודם כל שהקורונה פתחה קהלים חדשים שלא היו בדיגיטל לפני כן. הבנקים כן ניסו להסיט לקוחות לדיגיטל וכל הזמן מפתחים. אם תראו, דיברתם על הקמפיינים שמישהו דיבר על למה הבנקים אצלנו לא עושים קמפיינים. הקמפיינים של הבנקים שלנו מדברים על דיגיטל, דיגיטל, דיגיטל והלוואות. אז המקום הזה של הדיגיטל הוא כן במודעות. צריך להבין שתקופת הקורונה פתחה, מה שהתחלתי להגיד מקודם, קהל שלא היה לפני כן בדיגיטל, ועל ידי ככה הגדילה את, ה, את, ה, את הקשת הרחבה יותר של פרופיל הלקוחות. שוב, אני לא חושבת שהקורונה דווקא שינתה בתפיסה, יכול להיות שהיא איצה יותר את היכולת של הבנקים להסיט אנשים לכיוון דיגיטלי. אבל שוב, צריך לדבר מה זה דיגיטלי. דיגיטלי, האם זה עוד פעם סל סרוויס בתוך ערוץ מובייל וווב, או האם זה משהו היום הרבה יותר, וזה הקפיצת מדרגה שהבנקים צריכים לעשות מעבר מלייצר דיגיטיזציה של שירותים בדיגיטל. נדור, תודה מאיה. הייתה פה, אגב, מאי כבר קיבלה את התשובה על השאלה שלה, אז תודה, תודה למאי. ארתור, הייתה שאלה מאוד קונקרטית, מה יהיה עם אפל פיי? אם אפשר יהיה להשתמש באפל פיי בישראל? אז אני כבר משתמשת באפל פיי, אנחנו מחכים אפל בהגדרה שלה, זה שכולם משיקים ביחד, אין חברה שמוכנה ואפשר להשיק, כולנו מחכים מאפל לתאריך, אני יודעת שאנחנו כבר מוכנים רק להשיק, אני בטוחה שיש גם חברות כרטיסי אשראי אחרות שמוכנות, או בנקים שנערכים לזה. ברגע שכולם יהיו ערוכים לזה, אפל תפתח את השלטר. זה אפל, יש לה את הכוח. כן, היא רוצה שכולם ביחד יהיו. אני חושב שאני אסיים עם השאלה של תומר, שאלתה עכשיו. הוא שואל אם בעוד עשור פשוט לא נחזיק מזומן בארנק, ה-Cashless Society. אני חייב לציין שבתור מי ש... איפה זה היה? ביקרתי בשוודיה לפני 3 שנים, 4 שנים, וזו הייתה החוויה שם. זאת אומרת, שם כשהוצאתי קש, אנשים קימתו את המצח, ולא משנה אם זה לעשרות סנטים או ממש לכל סכום. שקד כותבת, אני לא זוכרת מתי פעם מוכנה היה לי מזומן, אז מה אם באמת אנחנו הולכים, הולנד מוסיפים, כפיר מוסיף את הולנד, נכון? כבר הרבה שנים. אני רוצה לענות על זה ברשותכם. קודם כל, אני כבר 1.5 שנה בלי מזומן, ואני לא צוחק. אפילו בלי מטבעות. אז אני לא יודע מה זה מזומן. בטח עכשיו עם כל הקורונה, אז בכלל, אתה יודע, מצד אחד יש עדיין עסקים שפתוחים בתל אביב, שאתה צריך להביא לו מזומן, כי הוא לא מסוגל לקבל כרטיס אשראי, אז פתאום המזומן הקטן, יש לו איזה עדנה, אבל בפועל, אם לא נצחק רגע, אני, באמת, אני לא מסתובב עם מזומן כבר הרבה מאוד זמן, ואני לא יודע מה זה, אבל התשובה האמיתית היא תשובה פוליטית. היא לא תשובה התנהגותית. התנהגותית, אתה יודע, את הציבור, זה יותר תשובה של החלטות פוליטיות. 25% מה-GDP בישראל, מהתמ"ג בישראל, הוא הון שחור. אני לא אכנס כרגע ליתרונות והחסרונות של הדבר הזה, אגב, יש בזה גם יתרונות, ולכן יש פה שאלה הרבה יותר גדולה. הימורים, זנות, סמים, ועוד הרבה דברים אחרים, שגם מניעים כלכלות לפעמים בעולם, מתנהלים בכסף שחור. אז אני חושב שזה יותר החלטה פוליטית, אכיפתית, מאשר, אתה יודע, החלטה, שאלות שאפשר לשאול אותי. כן, אז אולי נאמר בחיוך שהכסף השחור יעבור לקריפטו-קרנסי, ועדיין יסתדר בלי קש. עוד הרבה זמן. כן, כן, אני אגב, גם בתור, איך נסביר לילדים מה זה כסף בלי מטבעות, גם קשה להתדמיין.
כמו שאנחנו מסבירים להם על החוגה בעתיד, אנחנו גם צריכים להסביר להם. אני חייב להגיד לך, הבן שלי פשוט מחזיק נייר עם טבלה, והוא כל שבוע מוסיף כאילו מספרים לנייר עם הטבלה. ואז כשהוא צריך משהו, אז אני כאילו נותן לו את הכרטיס, או דביט, או לא משנה, איך תשתמש. אין אפילו קופת דן חסכן, אפילו זה נעלם. אכן, אכן. טוב, פה אנחנו חושפים את גילינו, אז... אני חושב שזה הזמן לסכם, אני רוצה להודות, האמת, קודם כל דווקא לקהל, על שאלות מעניינות, ממושמעות, פה, היו פה קרוב ל-50 משתתפים, והצלחנו לשמור על, על, על דיון טוב, מעניין ומגוון, אז תודה לקהל, תודה כמובן גם למאיה, גם לדורל, על, על השאלות, על הרקע, על ההרצאות, גם על התקלות הטכניות, אין חדשנות בלי תקלות טכניות, זה חלק מהעניין, אבל ראינו פה למידה ושיפור תוך כדי. אז שוב, תודה רבה לכולם, גם למשתתפים, גם למי שיצפה בזה בהמשך. תודה לסטודנטים, תודה לסגל, אני רואה פה כמה חברי סגל שלנו, אורחים. תודה רבה, ונתראה עוד חודשיים במפגש הבא של פתוחים לחדשנות. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה.